Only doing things out of frustration, trying to make it work, but man, these times are hard. She needs me now, but I can't seem to find the time. היי בנות, אני עכשיו פגשתי פה כמה קיבורות שאתם מכירות, ואני רואה שהן מביאות, ואתם כמובן מכירות אותן. תגידו היי. היי. For the first time Thank you.
הגעתי הביתה אחרי היום המתיש והארוך הזה. הוא התחיל בשתיים הצהריים, כשאני פשוט יצאתי לכיוון האוטובוס כדי להגיע לפתח תקווה, וזה היה נסיעה די ארוכה. אז כן, ואני מאוד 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 עייפה, אבל כן, בכל מקרה אני אעשה לכם מה קיבלתי בסקית מרבלון. ואנחנו קיבלנו מוצרים ממש שווים שאני חייבת לנסות אותם ולהראות לכן. המוצר הראשון שקיבלנו זה המוצר הזה, שזה תרחיץ פנים בניחוח אשכולית ורודה. וקודם כל זה ממש יפה, כי זה ורוד כזה וזה כזה גרלי כזה. והדבר השני זה ריח מושלם שאני פשוט מטורפת על הריח הזה, כאילו בא לי לאכול את זה. וואי, וואי, זה פשוט, פשוט מושלם, ובא לי כבר להשתמש בזה. מה שאמרו לנו זה שזה מתאים לכל סוגי האור, וגם לאור שומני וגם לאור יבש וגם לכל אור כלשהו, כי הוא מכיל איזשהו מוצר, אני לא זוכרת בדיוק, אני לא רוצה להטעות אתכן, שהוא פשוט עוזר לכל סוגי האור, וזה ממש ממש מגניב. אני, האור שלי הוא די שומני או מעורב כזה, ורוב הסבונים הם לא טובים בשבילי, אז אני ממש ממש אשמח להשתמש בזה, ואני אגיד לכם איך זה. הדבר הבא שקיבלנו זה את התיק הזה, שהוא ממש ממש חמוד כדי לקחת אותו לים. הוא כזה מזכיר לי מראה בואמי כזה, אז זה די מגניב לשים את זה עם הדברים החשובים לים. אז בואו נפתח ונראה. המוצר הראשון שאני כל כך התרגשתי לגביו זה המוצר הזה, שזה המאסקרה, מאסקרה גרו לשס לש פושן. זה מעניק לרסים נפח ועיבוי מיידי למראה עיניים מושלם. אני ראיתי את ה... איך קוראים לזה? את המברשת שלו, ואני פשוט מתתי מאושר, כי אני בדיוק מברשות כאלה שהן יותר רבות, הן יותר נפוחות כאלה, בואו נגיד, הן מתאימות לסוג הרסים שלי, והן עושות לי את זה באמת הריסים יותר ארוכים ויותר עם נפח. אז אני מאוד מאוד התרגשתי לקבל את המוצר הזה, וגם הוא נראה ממש ממש טוב ומגניב כזה, מהדורה חדשה ויותר שיקי כזה ומגניב. כמה פעמים אני אומרת מגניב. אז כן, אני מאוד מאוד אהבתי את המוצר הזה, ואני ממש רוצה להשתמש בו כבר, אז נראה לי אני אשים אותו מחר. כן, מחר. המוצר הבא זה עיפרון. עיפרון הדו צדדי עם הצד הלבן והצד הכחול, שמה שהם הסבירו לנו זה נותן, כאילו משתמשים בזה הרבה פעמים למראות של איפור שהם יותר כזה קליאופטרה כזאת ויותר לוק מצרי, ואז הם שמים בקו העין בפנים את הלבן ואז מחוץ את הכחול, וזה עושה מראה מאוד מאוד מגניב וכזה מצרי קליאופטרי כזה, וזה יכול להיות ממש ממש יפה, אז אני אנסה את זה. וגם הצבעים הם מאוד יפים, גם שמתי את זה מקודם על היד, והצבעים שלהם מאוד יפים, מאוד פיגמנטים, הצבע יוצא ככה בשניות ואת לא צריכה לשים מיליון כדי שיראו, אז אני ממש חושבת שזה יעזור וזה מגניב ביותר. והמוצר האחרון זה המוצר הזה שאתם בטוח שמעתם עליו, שזה כמו עיפרון, אבל עיפרון ללא חידוד, שהוא לשפתיים, וזה נראה ככה, וזה כל כך כל כך יפה. אני ממש ממש רציתי את הצבע כהה, ובאמת הם נתנו לי צבע כהה, ואני חושבת שהוא יהיה ממש יפה על השפתיים. אפשר פה לפתוח עוד כמובן ולהוריד, ואני כל כך רציתי את המוצר הזה, כי שמעתי עליו כל כך הרבה המלצות טובות. אז סוף סוף יש לי אותו, ויש לי את הגוון הכל כך יפה הזה, ובואו נבדוק איך הוא. וואו, אני חושבת שהוא פשוט מהמם ברמות על, כאילו באמת שפחדתי שהוא טיפ טיפה יהיה לי יותר מדי כהה, אבל הוא פשוט צבע יפהפה ואני מתה על הכהות הזאת. לפי מה שהם אמרו לנו על המוצר הזה, המוצר הזה הוא אמנם לא מחזיק הרבה הרבה זמן והרבה שעות, הוא לא 24 שעות, אבל הוא מחזיק די הרבה זמן,
הוא ממש ממש טוב. אז אני נראה לי הולכת להשתמש בו די הרבה, והוא יהיה המוצר האהוב עליי. ולפי דעתי הוא יהיה המוצר האהוב עליי בזמן האחרון, הקרוב. וכן, אז בואו תראו כמה תמונות מהאירוע עצמו עם כל החברות ועם ליאטוש ועם מיטלוש, שהיה לי כל כך כל כך כיף לפגוש אותן סוף סוף. כי אתם יודעות, אנחנו סתם מדברות, כאילו מה סתם, אנחנו חופרות אחת לשנייה כל היום בוואטסאפ ובקבוצות בפייסבוק, וכאילו סוף סוף פגשתי אותן וזה היה כל כך כל כך כיף, והן מדהימות והן כל כך מתוקות, והיה לי ממש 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 כיף. אז בואו נראה לכם תמונות וכן.